אנחנו כאן נוחתים. יש פה את איפה שכל החנויות ויש את הווילות. של הווילות נלך. קצת מסוכן, אני יודע. זה לא הולך להיות מהיר, אני חושב, כי לרוב אני לא תמיד מנצח משחקים. אם אני מגיע באמת לסוף, או שאני מת בסוף או משהו, לא יודע, כן, כי אין לי את האיים הכי טוב במשחק הזה. אבל יש פעמים שאני הורג והורג טוב. בינתיים יש לי רק שוטגן, הפיסטול, אז אני לא רוצה, יש פה תיק, אז אני אקח עכשיו את הפיסטול. כאילו בלי תיק זה לא שווה לקחת הרבה דברים. פה בינתיים אין כלום, ראיתי פה גרנייד איפשהו. אוקיי. נשאר עם השוטגן למקרה שיהיה איזה מישהו. תמיד צריך להיות מוכנים עם נשק. למקרה שיבוא לכם פתאום מישהו מאחורה. אתם נגד 160 איש ואתם לא יודעים מתי יבוא לכם איזה מישהו. מעיף. נעשה לו רילוד. מה? זה בלי הכדורים. תפק? הרגתי אותם. נעיף את הכובע. אפשרתי לעשות כמה דברים. את הנעליים נעשה דרופ, איזה לשרד ואיזה שרד. אוקיי, נמשיך בחיפושים. תמיד ההתחלה זה החלק הכי ארוך ולפעמים הוא קצת קשה, במיוחד שיש הרבה אנשים וכאלה, כי אתם מחפשים לכם לוט ופתאום יכול לבוא לכם איזה מאחורה משהו ולגמור לכם את המשחק וכאלה. אבל אם יודעים לאן ללכת וכל מיני כאלה, זה לא יקרה הרבה. קסדה תמיד טוב ו-AK. כדורים לשוטגן. בואו נסגור לשנייה למקרה שיהיה צעדים או משהו. נשים את זה רק פה ואת זה כאן. נעשה ל-AK רילוד וזהו. יש פה עוד כדורים. ניקח את הדאקט טייפ, זה צריך לשלב מסוים של המשחק. אוקיי, יש לי פה AR, נשים את ה-AR במקום. נשים את זה אפילו בראשון, רגע. אוקיי. אוקיי, יש פה סמוק שיכול לעזור לפעמים. מה זה כאן? אוקיי. משהו לא מעניין. סבבה. המשחק הזה יהיה קצת ארוך ואפילו משעמם. עוד כדורים ל-AK. בואו נראה, אין פה כלום חוץ מחולצה. אין כלום בבית הזה. אני אעשה פה לוט, אוקיי. פה זה פתוח. אני שומע צעדים. מת. אני גם נעשה פה בנדג'. התחלה די טובה. למה זה עשה דרופ? את זה נעיף, נעשה כאן שרד וכאן שרד. יש לי טיפה יותר מדי קסדות. נשים את הקסדה יותר טובה. דאקט טייפ. ועכשיו בואו נראה איפה אנחנו צריכים ללכת N, ו-N זה כאן. אנחנו צריכים אוטו דחוף ואין פה שום אוטו אפילו קרוב בסביבה. נהיה פה עם ה-AR כי פה זה אזור
טיפה מסוכן, כי זה מלא חנויות וכאלה. יש פה מלא שוטגנים. לא צריך יותר מדי כדורים לשוטגן. או, הנה וסט. כמו שאמרתי, אפשר למצוא וסטים וכל מיני כאלה. יש לי סקין לווסט הזה. נמשיך ללכת לכיוון נורף, תוך חרה. צריך להיזהר שלא יהיה איזה אנשים או משהו. נעלה פה למעלה. אנחנו 36 איש, הרגתי אחד. אנחנו במצב לא הכי טוב כי חסר לנו אוטו. זה הדבר היחיד שחסר לנו עכשיו. אפילו טרקטורון צריך. באזורים האלה, איפה שיש אוהלים, יכול להיות שם טרקטורון, אבל כנראה שזה לא ספאון של טרקטורון. יש פה קסדה שאני יכול לקחת. אין פה משהו מעניין. נמשיך בהליכה שלנו. ואנחנו בתוך הגז שזה משהו לא טוב, נשים בנדג' ואז פשוט נמשיך לרוץ. זה לא יימשך עוד הרבה זמן הגז הזה, כי יש לו גבול עד שהוא מגיע, ואז יש איזה 3-5 דקות שיש זמן לעשות לוט וכל מיני כאלה ולסדר את עצמך. אבל אנחנו מסודרים, גם אם יהיה לנו קצת HP אחרי הגז, פשוט שמים בנדג' ואדקיטים, נשים אדקיטים כי למה לא? יש לי מספיק אדקיטים, נעמוד במקום כי שזה לא יעצור את שזה שם את הבנדג', יותר נכון אדקיט. נמשיך במסע שלנו, נשים בנדג' שזה קצת יותר מהיר. יש עוד 2.5 דקות לגז שהוא ימשיך שוב פעם. בינתיים אנחנו במסע אל היציאה מהגז ולהגיע לסייב זון, ובעצם להשיג לפחות אוטו, לנצח את המשחק הזה אפילו, רק שזה לא תמיד אפשרות שהיא רלוונטית לנו. כי אם אתה במצב כזה של בתוך גז, בלי יותר מדי דברים, בלי יותר מדי משהו שאתה יכול לתת לעצמך היל, אז אתה קצת נדפקת, אפילו קצת הרבה. אבל אם אתה כבר יודע את הדברים של המשחק, אז אין לך מה כל כך לדאוג. נשים שוב פעם בנדג' כי זה כבר הפסיק וזה על 70 HP. אני כבר 74%, שזה לא דבר טוב. אני עוד נעלה עם מהירות פה ואני צריך כבר קיבינימט לצאת מפה. זה לא מתכוון לעצור, אני מבין. אנחנו צריכים לצאת בכל רגע מהגז, וזה לא ממש בעדנו. יש עוד דקה עד שהגז ממשיך ואנחנו עוד שנייה ב100 טוקסיק. ואם אנחנו יוצאים בגז בדקות הקרובות, אוקיי, יצאנו. נשים פה עוד עוד אדקיט. זה לא כל כך שם אותו. אוקיי, נשים עוד אחד, כי זה לא יגיע ל100 HP. אוקיי, סבבה. אנחנו כבר ב100% טוקסיק, שזה בכלל, אבל בכלל לא דבר טוב. אוקיי, הגז עכשיו ימשיך ואנחנו בלי אוטו, שזה דבר מאוד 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 גרוע. אבל הוא לא ממשיך מהצד הזה, ככה שזה דבר טוב. כאילו כל פעם הוא מצד אחר של המפה וכאלה. ראיתי איפשהו דבר כזה שדומה לאוטו מרחוק. בינתיים אני לא מוריד. אוקיי, אני רואה מישהו.
יש שם אוטו. פאק אוף. היה ניסיון טוב. נמשיך בסרטון הבא.